שלום, ברוכים הבאים לקורס יסודות הצילום. אני, דני פילדס, צלם ומורה לצילום כ-25 שנה. בעולם של היום, כשתמונות מקיפות אותנו מכל עבר, הצילום שבעבר היה למעטים בלבד, היום זמין ונגיש לכולנו. כדי לנצל את האפשרויות הבלתי מוגבלות של עולם הצילום, הבנת יסודות הצילום היא הבסיס להצלחה שלנו. במיוחד בשבילכם יצרנו את הקורס יסודות הצילום, במטרה לאפשר לכל אחד מכם לקבל את הרקע הבסיסי הנכון, ובכך לעזור לכל אחד מכם ליצור תמונות מדהימות ומאוד מאוד מרגשות. בקורס זה נבין את חשיבות האור, מהו האובייקט וכיצד לשלוט בתנאי תאורה ובחשיפה. נכיר את סוגי המצלמות, את האנטומיה של המצלמה, ונלמד כיצד להשתמש בה באופן מקצועי. נזכור את הרכיבים בעולם הצילום, נלמד מהו הסגר או התריס ותפקידו החשוב, את העיקרון הצמצם והשפעתו, רגישות החיישן ושליטה באיזו, שבעבר נקרא אסא. כשנלמד להבין כיצד להשתמש במרכיבים אלו, נוכל לשלוט בחשיפה, לצלם מוצא, נוף, צילום תקריב, בני אדם ולצלם תמונות מדהימות. הקורס מיועד לכולם ואינו מיועד אך ורק לצלמים מקצועיים, אלא לכל מי שמעוניין לשפר את יכולות הצילום וליצור תוצאות מרהיבות. אז הצטרפו אליי לקורס מקצועי ומקיף בנושא יסודות הצילום. ותגלו עולם תוכן מרתק, ייחודי ומעודכן. אז בואו ניגש למלאכה, מתחילים מיד בשיעור הבא.